חשבו על דרך בה יכולתם לשתף בקלות את התכנון שלכם עם כל מי שתבחרו, ללא התקנת תוכנות נוספות ומבלי הדאגה של שיתוף התכן שלכם ללא שליטה. עם שירותי הענן החדשים, העתיד כבר כאן. נוכל לשתף את הרכבות שלנו עם כל מי שנרצה, באמצעות לינק אחד פשוט. ללא התקנת תוכנה נוספת, קבלני המשנה שלנו יכולים לראות את התכנון שלנו ישירות בטפטפן האינטרנט. אפשר להוסיף סימונים על גבי המודל התלת-ממדי, על מנת לתקשר את השינויים הנדרשים. וההערות תפסות את המידע, על מנת שנוכל לעבור עליו שוב בהמשך אם נצטרך. ברגע שמוסיפים לנו הערה, אנחנו מקבלים נוטיפיקציה ונוכל לראות את הכל ישירות אצלנו. ומה קורה כאשר אנחנו מעדכנים את התכן שלנו? אין שום בעיה. או שנבטל את הגישה על השיתוף הישן על מנת למנוע בלבול, או שנעדכן את הלינק הקיים עם השינויים בתכן שלנו. בכל מקרה, השליטה המלאה על התכן היא שלנו. ואם נרצה לשתף גם סרטוטים, פורמטים סטנדרטיים כמו PDF, DWG ו-DXF זמינים לנו תמיד. מעוניינים לשמוע עוד על היכולות החדשות של SolidWorks בגרסת 2024? הצטרפו אלינו לוובינר הקרוב של חברת Systematics.